ועכשיו בנים בנות, אנחנו גאים להציג לכם את היי פייב, חמישיית בנים שעומדת לחולל סערה במדינה הזאת, בכל אופן בפופ הישראלי, ככה זה נראה לפחות. בואו נציג לכם אותם אחד אחד. מייקל הרפז, בן 24, עלה לארץ לפני שנה מדטרויט, ארצות הברית, ומכונה הפסיכולוג של הלהקה. יש לנו את אמיר פיי גוטמן, בן 21, הוא כתב והלחין את הסינגל הראשון של הלהקה, אני, והוא מכונה האימא. יש לנו עכשיו את אייל דסאו. דסאו, בכלל טוב, בן 23, מגיע מבית אריה בשומרון, נכון? והוא מכונה האבא. אוקיי. עכשיו איתנו עידן יסקין, בן 22, שירת בצבא בצוות הוואי ובידור של הבקום. כן. יפה מאוד, והוא אחראי על המורל, מר מורל. מר מורל. ואביו הוא אייל שחר, המכונה שחר והמכונה המרגיע. בן 23, ואתה היית פועל בניין לא מזמן. כן, כן, לא מזמן. זאת האמת, זאת האמת לאמיתה. אוקיי, אז הכרנו את כולכם, אנחנו עומדים עכשיו לראות אתכם בקליפ, בהקרנת בכורה עולמית עכשיו, הקליפ של יום מעונן, היי פייב. היי פייב, ככה נראה השיר הזה ברדיו, לפניו היה גם את אני, ועכשיו אתם כאן איתנו. אגב, יש בחינות לחבר שישי מתישהו? איך? לא, אתה מאוחר מדי. מספיק חמש. זה קרה לפני שנה, נכון? היו בחינות, מודעה בעיתון, דרושים בחורים בעלי יכולת תנועה ומשחק, לא, איך זה היה? משהו כזה? שירה ויכולת, כן. בעלי יכולת, זה העיקר. ואתם ניגשתם יחד עם עוד איזה 300 אחרים.
ועשיתם בחינות ועברתם הרבה דברים, והנה עכשיו אנחנו מתחילים לראות אתכם, התקליט בקרוב, ואני רוצה להתחיל עם שאלה שמציקה ככה, אני בטוח לכם, לפחות כמו שמציקה לי, להקת בנים, פופית שנראה טוב, שצריכה לזוז טוב, ונשמעת כמו כמה דברים שהכרנו בחוץ לארץ, אתם מראש, אנחנו יוצאים מההנחה שאין לכם אישיות, נכון? אז בואו עכשיו, לפני כל האומה, בשעה כזאת, עוד מעט מבט בחדשות, אתם... תוכיחו שיש לכם אישיות, בואו דברו איתנו ככה, תראו שאתם... דברו איתנו. שלום, אני כן ו... טוב. אוקיי. לאט לאט. אני אוקיי, טוב. זה יצא, חבר'ה, יש לכם. תדעו לכם, הם בסדר, הם אנשים, באמת. טוב, אז אני אייל, כמו שאמרנו, יש לי אישיות. כן, תודה. תודה. לא, זו. אוקיי, בואו נדבר רגע על... לא, העניין ברור, והוא גם מתגלה, אני מניח, בהמשך הדרך ככה, ככל שתתראינו, אבל הם בהחלט אנשים בסדר, הם עושים פופ, זה נכון, אבל הם גם אנשים עם מוח. ובואו תספרו קצת על תקופת ההכשרה שלכם, עברתם באמת זמן, זה עניין חסר תקדים בתעשיית המוזיקה בישראל, עברתם הרבה זמן, ואתם בעצם התחלתם משום דבר, והגעתם, תספרו לי על הדרך הזאת. וואי, זו הייתה דרך מאוד מאוד ארוכה. התחלנו באימונים בחדר כושר. חדר כושר. ולהתחיל ללמוד את הטכניקה של הריקוד, כדי שנוכל ליישם את זה אחר כך, לכוריאוגרפיה של השירים, ופיתוח קול, כדי שנוציא את המיטב שיש לנו. ולאט לאט, להקליט שירים, וללמוד את כל התנועות. כן. ועד היום אני מבין שסדר היום שלכם הוא משהו די לחוץ, נכון? גם בימים האלה. איך זה הולך? אנחנו קומים בבוקר, מצחצחים שיניים, יוצאים לפתח תקווה לסיגי ניסן, לעבוד איתה שעות, אחר כך חדר כושר, אחר כך חזרות מוזיקליות עם שי לב, אחר כך אנחנו עובדים על עצמנו כדי שנשאר אנושיים. מה זה אומר עובדים על עצמנו? יש לכם כאלה פגישות משותפות של הלהקה? יש לנו פסיכולוג. יש פסיכולוג? אז איך זה הולך? הדינמיקה בלהקה נורא חשובה, שהרי אם אין לנו את הדינמיקה טובה בינינו, אז שום דבר לא שווה. שום דבר לא שווה. ואני מבין שאתם ככה מסתכלים קדימה, רואים מעריצות בדרך, רואים הצלחה היסטרית, או שאתם ככה מתונים ואומרים מה שיהיה יהיה? תראה, עקרונית מה שיהיה יהיה, כולנו מקווים להצלחה. אבל ישנה הרצה, כאילו התחילה, לא היסטרית, בסדר, כאילו, זה למטה במקולת מזהה אותי, אבל... אני בטוח שאותי היסטריה, היי פייב, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, אתם תצליחו, ובגדול, ותזכרו שהייתם כאן בתוצרת הארץ בערוץ הראשון.